היי כולם, כאן אסתיה קדיקוב, מתמודדת מספר 4 בתחרות מיס פרוגרס ישראל. אני נמצאת כאן ליד מרכז הצעירים באופקים, ותכף תבינו למה. הערך שאני בחרתי לקדם בתחרות הוא מיזוג תרבויות, ורציתי לציין את העשייה הרבה של עיריית אופקים ושל מרכז הצעירים באופקים למען תרבות בכללי ולמען מיזוג תרבויות בעיר. לדעתי ישנה חשיבות עליונה למיזוג תרבויות. ולדעתי השיטה הכי טובה לקדם את זה, זה כבר מגיל קטן, ללמד ילדים לקבל את האחר. זה דבר חשוב מאוד, מיוחד במדינה כמו שלנו. אבל הכי חשוב שנזכור, שגם השינוי הכי קטן מתחיל בנו. אז אם אתם מסכימים איתי, תצביעו לי. תודה רבה.